באנו לזעוק את זעקת הגיל הרך. ילד לא אכפת לו מי אחראי עליו, אם זה משרד הכלכלה או משרד החינוך או משרד הכלכלה או משרד הרווחה. ילד ראוי לו והוא צריך שיחבקו אותו, שיואבו אותו, ושהמטפלת שלו תקבל שכר הולם את עבודתה הקשה. ילד לא נולד בגיל 3. ילד צריך שממשלת ישראל תיקח עליו אחריות יחד איתנו. אנחנו באנו לזעוק את הזעקה ואת ההיעדר של מטפלות מחנכות. מדינת ישראל, ממשלת ישראל, קחי אחריות על הגיל הרך. הגיע את שינוי. היום הגיעו לכאן מאות עובדות כועסות, זוהמות, מתמוטטות כבר. הם אלה שנושאות בשליחות היומיומית של חינוך הגיל הרך במדינת ישראל. לצערי, ממשלת ישראל אטומה לחלוטין. ואני קוראת מכאן, תראו את העובדות האלה, תראו את הפעוטות. אנחנו לא שקופות, אנחנו לא שקופים. תקראו לנו כבר למסע ומתן על שכר העובדות שלנו, על התקינה במעונות. ילד לא נולד בגיל 3, הוא נולד בגיל לידה. הגיע הזמן שממשלת ישראל תתעורר, כי אנחנו לא יכולים להמשיך כך, ולא נוכל לפתוח את מעונות היום לאחר החגים. אני פה כדי להשתתף ולהיות ליד המטפלות במעונות היום. כמה ימים לפני פתיחת שנת הלימודים, חוסר הוודאות והעוול שנעשה למטפלות חייב לצוף על פני השטח, ואנחנו כנבחרי העם, כמחוקקים, חייבים להיות איתם ולידן כדי לקדם את הנושאים שהן מדברות עליה, גם תנאי ההעסקה שלהם וגם התנאים שמתנהלים בתוך מעונות היום. אני חושבת שהגיע הזמן גם כן לדבר על העובדה שפותחים שנת לימוד בלי הוראות ברורות בצל הקורונה, איך הן אמורות לפתוח את שנת הלימודים, איך צריכות לקבל את הילדים, איך מתנהלים במקרה שהורים אין להם תו ירוק שרוצים להיכנס למשפחה. אני חושבת שהמדינה חייבת והממשלה לספק את התשובות למטפלות, גם בעניין ההעסקה שלהם, לשפר את תנאי ההעסקה שלהם, וגם כן להבהיר את התמונה הלא ברורה בכל מה שקורה סביב מעונות היום.